אני יודעת שזה עלול לעלות לי ביוקר. כתבתי את זה על מנת שאני לא אעשה טעויות. אבל האמת, נמאס לי לשתוק. נמאס. אתה מטריד לי את המחשבות, אתה מופיע לי בחלומות, ולא כי אני ישנה, אלא כי אתה נוכח בי גם כשאני ערה. רציתי לשחק אותה אדישה, רציתי לשמור על פסון, אבל זה כבר לא משחק. אז כן, אני חושבת עליך יותר מדי. וכן, זה מפחיד אותי. ממש. כי אם אתה לא שם בכלל, אני אהיה זו שנשארת עם הלב ביד. אבל עדיף לי אמת כואבת משתיקה מתוקה. ועכשיו תורך. מתחילים. לא, למה אני עושה את זה? לא משנה, אותנטי. כי אני קוראת את זה בכל... מקריאה את זה. כן. וואטסאפ. אומייגש, נתחיל מההתחלה. אז אם במקרה זה... לא. לא, זה לא יכול להמשיך ככה. רגע. אז אם כן, במקרה זה נוגע בך, תן לי סימן. לא רק לצפות, תן סימן. טוב, אני מקווה שיהיה לי פה קצת... לא, כאילו, למה אתם לא עוקבים אחריי ביוטיוב? יש לי 800 חברים. אתם יודעים מה זה 800 איש שעשו לי מנוי שהוא בחינם? לא כסף. מה הבעיה? איפה הבעיה? למה לא לעזור לי? כאילו אלוהו. מדוע? איפה הבעיה? מה קרה? סתם. אז אני אומרת שכתבתי כמה דברים.